שלום, אני אניה, מנחת סדנאות לבישול טבעוני, ואני אכין מיונז. אצלי בבית קוראים לזה מתכון משנה חיים, ואין לי ספק שהוא ישנה גם את חייכם. אז בואו נראה מה צריך. חצי כוס חלב סויה לא ממותק, כוס שמן קנולה, שתי שיני שום פרוסות דק, שתי כפיות גדושות של ממרח חרדל גרגירים, שתי כפיות חומץ בן יין לבן, וכפית מלח. ועכשיו מה שנשאר זה להכניס את המרכיבים ביחד לבלנדר ולערבל. וזהו. חיי המדף של המיונז הזה ארוכים פי ארבעה ממיונז לא טבעוני. אין סכנה של סלמונלה, ובעיקר אין מה להשוות בטעם מול האופציות המתועשות. בתיאבון.